אתה הכוכב, כתבה ריקי זקן. היום אתה הכוכב, ולך שר הירח, יום הולדת שמח. היום לכבודך שר עץ ופרח, יום הולדת שמח. שתהיה חזק כמו הרוח. שתהיה איתן כמו העץ. שתהיה יפה כמו שמש. שתהיה מאוהב, היום אתה הכוכב. תביע משאלה מדליקה. היום תעוף על נשיקה. שיהיה לך יום הולדת שמח, לכבודך יבוא אורח. האורות היום שלך, המעגל הוא לכבודך. לך היום ירח מלא, צהבהב, היום אתה הכוכב.